רגע, בואו נעצור רגע, נתחיל את זה כמו שצריך. ערב טוב גבירותיי ורבותיי. די.ג'יי פייק. אוקיי. חסיד. חסה בירושלים. בוא נתחיל מההתחלה. אני רוצה איתנו פה. בוא נמצא את הפעם, בוא נשמע. אוקיי, ככה טוב מר שוטר, הכל לציון הרצון של משטרת בת ים. אוהבים אתכם. אוקיי, הוא תקלט לי. חבר'ה מאחורה שומעים אותי טוב. מה שלומך הילד? אחלה. אוקיי, שומעים אותי טוב. יש לי פידבק. אוקיי. תפיסה למען האמת, אני קולט ופולט, שולט ופולט. כשאין מה להגיד אז מקפץ כמו תרנגולת. בונים אותי כשאומרים שיש יכולת, וכשכובש את התפיסה כולם מחכים למפולת. קח את זה שקל ימניה, קנה בזוקה במכולת. ותילת ושקט בקשה בזמן שאני מנקה את הפסולת. מבין כל היום כשאני סגור בתוכנו, כולם חושבים בסדר, אני פסיכי בסדר. אוקיי, זה הולך ככה. יו, כל העיניים עליי בבקשה, אם אתה איש או אישה, כל אחד בלבושה, זה עניין של גישה. תנו למוח להסתובב, אל תפחדו להתקרב, כי זה מה שאני אוהב, למשוך את תשומת הלב. אוקיי, אני חושב שככה עדיף, כשההתפתחות היחידה שלנו היא ציפה מ-94 ועד 2006. אמרת יורד את האש, חיליגנתי בטח חוסת של תקרות. תנו לכף, תנו לכף, גם אתה, תנו לכף, גם כן, רב תודות, מתנתק בחורה לבדוק את מצב הבחורות. כמו שבחורי על הליבש לא נורמלי, כולם יושבים שם עושים בווליום מקסימלי. אתם מכירים את הלב, המשיך לצחוק עם שחבריו נדלק לי כלום. כבר לא יכולתי להמשיך להרתרה, ישר לתוך הפנים שלו. באתי איתך בטוב, ביקשתי ממך יפה, לא תפתח אותו, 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 יאללה אבא, יאללה אבא. די.ג'יי מה שאתה לשון, כי ימשיך להיות ככה תמיד בלב ששלום. תתיים האפן תמשיך למשוך את הלשון, כי תמשיך להיות ככה תמיד בלב ששלום. איזה פה היום עברו הרבה מהר. נתתם כפיים עד עכשיו, אבל זאת ההזדמנות. מאבטח, רואה אותך כל יום נהיה תמח, שום דבר ללב הוא לוקח, טקסטים גורמת לך כבר להתמתח, מרגיש משהו מתמתח, מתעסקת עם דקים אבל בטוח